שלום לכולם. תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר בנושא למידה עמוקה באמצעות קוד פתוח או עם MATLAB או גם וגם. אני רועי פאן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי MATWORKS בישראל. אני עובד בחברה למעלה מ-13 שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הלמידה העמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא וובינר נוסף בסדרה של וובינרים שמועברת בתקופה האחרונה על ידי סיסטמטיקס. ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש כמה. ראשית, את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על התמונה הזו במצגת, אתם תגיעו אליו ישירות. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה, סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שרואים פה גם בשקף, והסברנו כיצד MATLAB מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות, והקדשנו כמה דקות להדגמה בה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן רשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו. בזה בעצם עסק הוובינר השני שרציתי לציין, Training Deep Neural Networks with MATLAB for Computer Vision. באותו וובינר אנחנו התעמקנו קצת יותר בדוגמאות שהצגנו בוובינר הקודם, דוגמאות שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם ראינו דוגמה חדשה. הדוגמה החדשה הדגימה כיצד אפשר לכתוב שכבות משלנו, שכבות שלא מגיעות כחלק מה-Deep Learning Toolbox. שתי הדוגמאות האחרות עשו שימוש באבני בניין קיימות, כאשר באחת אנחנו בנינו בעזרתן רשת מ-0, ובאחרת עשינו Transfer Learning. שזה אומר בעצם לעשות Fine-Tuning לרשת קיימת, וזו יכולה להיות רשת מפורסמת כמו AlexNet שאפשר לטעון למטלאב עם פקודה, או בלחיצת כפתור, וזו גם יכולה להיות רשת שבנינו במטלאב או הכנסנו למטלאב מסביבת Deep Learning אחרת באמצעות פורמט ONNX. כל הדוגמאות שראינו היו דוגמאות של קלסיפיקציה, לא של רגרסיה. לרגרסיה הוקדש וובינר נפרד, Regression with Deep Learning in MATLAB. בעוד שבקלסיפיקציה הפלט שלנו הוא בדיד, זה בעצם השם של הקלאס, ברגרסיה הפלט שלנו הוא רציף. כמו רשתות סיווג, גם רשתות רגרסיה אפשר לפתח מ-0, ואפשר לקחת רשתות מאומנות ולעשות להן Transfer Learning. בוובינר אנחנו ראינו דוגמאות לשתי דרכי העבודה, וגם ראינו את ממשק ניהול הניסויים החדש שהתווסף למטלאב בגרסה האחרונה, ורואים פה תמונה שלו. הוובינר האחרון שאני רוצה להזכיר, הוא נקרא Object Detection with Deep Learning in MATLAB. בעד גילוי אובייקטים היא למעשה שילוב של קלסיפיקציה ורגרסיה. הרגרסיה נותנת לנו את המיקום של אובייקט שמעניין אותנו, והקלסיפיקציה מסווגת את האובייקט הזה ואומרת לנו מהו הקלאס שאליו הוא שייך. בוובינר הזה אנחנו דיברנו על שיטות שונות לגילוי אובייקטים בסביבת MATLAB, וגם על דרכים לבצע לייבלינג בצורה מהירה ואיכותית בסביבת MATLAB. יש עוד וובינרים בתחום הדיפ לרנינג שאנחנו שידרנו בחודשים האחרונים, ומי שרוצה לראות את הרשימה המלאה, בסוף הוובינר הזה אני אפנה אתכם לעמוד המתאים באתר שלנו. נחזור לוובינר של היום. הוא עוסק בנושא של למידה עמוקה באמצעות קוד פתוח, או עם MATLAB, או גם וגם, ולפני שנצלול לעומק, כדאי לזכור קצת את ההיסטוריה של סביבות הלמידה העמוקה השונות. כפי שניתן לראות, במהלך השנים פותחו עוד ועוד סביבות Deep Learning, חלקן, אגב, כבר לא איתנו. כשתחום הדיפ לרנינג החל לפרוח לפני 7-8 שנים בערך, לא הייתה דרך נוחה לבצע דיפ לרנינג במטלאב. למטוורקס, המפתחת של מטלאב, לקח קצת זמן להיכנס לתחום הזה, כי היא רצתה להבין מה בדיוק המפתחים צריכים, ולא רצה להוציא איזשהו טולבוקס שאנשים ישלמו עליו, ואחרי שנה הוא כבר לא יהיה רלוונטי. כמו מה שכאמור קרה להרבה סביבות דיפ לרנינג שפעם היו מאוד פופולריות, והיום כבר אף אחד לא משתמש בהן. המחיר שמטוורקס ואנחנו כמפיצים שלה בישראל שילמנו על הרצון הזה לעשות את הדבר הנכון, המחיר הוא כפול. קודם כל, לקח זמן להדביק את הפער שנוצר מבחינת היכולות שקיימות במטלאב. הנה ציוץ של
אנדרי קרפטי, שהוא היום מנהל ה-AI בטסלה, הציוץ הזה, כמו שמסומן בירוק, הוא מתחילת 2017, כלומר, אחרי שיצאה הגרסה הראשונה של התמיכה של MATLAB בדיפ לרנינג, אז זה רק אחרי הגרסה הראשונה. אתן לכם שנייה לקרוא את הציטוט. אז אני מודה שבשנתיים הראשונות מאז שהכלי שוחרר, אני הייתי מגיע לפגישות עם לקוחות פוטנציאליים וחוזר די מתוסכל מזה שהם היו שואלים אותי, יש לכם תמיכה בזה, או אפשר לעשות עם הכלי שלכם את זה, ואני הייתי נאלץ לענות שלא. אבל הפער הזה כבר נסגר מזמן, והיום MATLAB תומכת במגוון הצרכים של מי שעוסק בתחום הדיפ לרנינג, ואפילו מציע לא מעט דברים שאין בסביבות האחרות. המחיר השני ששילמנו על ההמתנה שלנו לפני שהוצאנו את הכלי שנועד למי שעוסק בתחום הדיפ לרנינג, הוא שעד שהכלים שלנו נהיו כל כך טובים, הקהילה כבר די התרגלה לעבוד בסביבות אחרות. אבל גם את זה פתרנו, כפי שתראו בהמשך הוובינר הזה, כי היום כל סביבות הדיפ לרנינג כבר יודעות לתקשר זו עם זו. אבל צריך לזכור שלהבדיל ממטלאב, הסביבות האחרות שמוזכרות פה בשקף לא נועדו לבצע מחשוב טכני. זה לא אומר שום דבר רע עליהן, פשוט צריך לזכור למה הם נועדו. בדיוק כמו שאם אני צריך להכניס מסמר לקיר, יש כלי עבודה נהדר שקוראים לו פטיש, ולזה הוא מיועד, אבל אם אני צריך להבריק בורג, אז עד כמה שפטיש הוא כלי מעולה, יש כלי מתאים יותר ממנו למשימה שאני צריך לבצע, וזהו כמובן המברג. וזה לא אומר שום דבר רע על הפטיש, פשוט צריך להשתמש בכל כלי עבור מה שהוא נועד, ומחשוב טכני זה משהו שמטלאב עושה במשרה מלאה כבר קרוב ל-37 שנים. אז למה אנשים ממשיכים להשתמש בסביבות אחרות עבור דיפ לרנינג? מהניסיון שלי זה בעיקר נובע מסיבות כמו הרגל, או הערכה לא נכונה של עלות עמדת MATLAB אל מול התועלת שהיא מניבה, וגם המון המון חוסר ידע לגבי היכולות שקיימות ב-MATLAB היום בתחום הדיפ לרנינג. אפשר למשל לראות פה חלק מהיכולות שנוספו ל-MATLAB בתחום הדיפ לרנינג לאורך השנים, כאמור, אלה רק יכולות עיקריות ולא כל היכולות שנוספו. אז למשל, בסוף שנת 2016, כשיצאנו עם הגרסה הראשונה, התחילה התמיכה ב-Convolutional Neural Networks, בשימוש במודלים מאומנים וביבוא של מודלים מקפה, עליה השלום. ב-2017 נוספה תמיכה ב-LSTM, DAG, ואימון תוך שימוש במספר GPUs. כמו כן, נוסף כלי ה-GPU קודר, שמאפשר להמיר רשתות לקוד קודה יעיל ומהיר. נוסף גם ממשק מאוד נוח לתיוג של תמונות, והתווספה התמיכה ביבוא של מודלים מקרס. ב-2018 התווספו יכולות יהודיות לביצוע דיפ לרנינג עבור אותות ועבור טקסט, נוספה תמיכה בטכניקת וייבלט סקטרינג, והתאפשרה המרה של רשתות לקוד C++ איכותי. באותה שנה נוסף גם ממשק משתמש לתכנון של רשתות בצורה גרפית, שהיום גם מאפשר לבצע עוד כל מיני דברים, כמו יבוא של הדאטה והגדרה של אוגמנטציות, והגדרה של הגדרות האימון וביצוע של האימון, והכל מבלי לכתוב אפילו שורת קוד אחת. נוסף גם ממשק לתיוג של וידאו או רצפים של תמונות, והתווספה תמיכה בפורמט שיתוף הקבצים בין סביבות הדיפ לרנינג השונות, או NNX, מה שחיבר את MATLAB עם כל הסביבות האחרות. ב-2019 נוסף כלי חדש לביצוע של Reinforcement Learning, ובכלל נוסף פרמורק חדש בתוך MATLAB שכולל תמיכה בחישוב אוטומטי של הנגזרות, אפשרות להגדרה של אולאות אימון מותאמות אישית ו-Weight Sharing. למעשה, מלפני כשנה אפשר סוף סוף לבנות ולאמן במטלאב ארכיטקטורות מתקדמות כמו גאנים, רשתות סיאמיות, רשתות אטנשן ואוטו-אנקודרים. בנוסף, ב-2019 שופרה מאוד התמיכה ב-3D, נוספו כל מיני יכולות ניתוח כמו Occlusion Sensitivity ו-GradCam, תמיכה בהורדה אוטומטית של רשתות ל-ARM, וכן נוסף גם ממשק משתמש לתיוג נוח של אותות. והשנה, נוסף ממשק ניהול ניסויים, ממשק מאוד נוח, וגם ניתן לבצע קוונטיזציה לרשת למידה עמוקה בעזרת ה-Deep Network Quantizer, וזה בשביל להקטין את צריכת הזיכרון שלה. בחודש הבא אמורה לצאת הגרסה השנייה שלנו ל-2020, והיא צפויה להכיל המון יכולות משמעותיות, כמו יצירת קוד מתוך שכבות שאתם הגדרתם בעצמכם, Deep Learning בסביבת סימולינק, ממשק משתמש נוח לתיוג של מידע מ-LiDAR, ואפילו המרה אוטומטית של רשתות לקוד HDL. כמובן שאנחנו מוצאים סקירות מפורטות על החידושים בכל גרסה וגרסה מיד אחרי שהיא יוצאת. כאן רואים את הסקירה האחרונה ששוחררה אחרי היציאה של R2020A,
והפוסט הזה שכתבתי הוא אחד משלושת הפוסטים הכי נצפים שלנו במחצית הראשונה של 2020, אז אם גם אתם רוצים לקרוא אותו, אפשר להגיע אליו ישירות על ידי הקלקה על התמונות שבשקף הזה. Good morning. אז בסך הכל, יש המון יתרונות לשימוש במטלאב עבור Deep Learning, והם הודגמו בוובינרים הקודמים, ואני אציג אותם כעת בצורה מסודרת. אז אם זה יכולות התיוג המאוד חזקות עבור תמונות, כולל תמונות גדולות, עבור וידאו, עבור אותות חד-ממדיים, אודיו, ליידר, וזה מתקשר גם בעצם ליתרון נוסף של מטלאב, שזו התמיכה במגוון תחומים הנדסיים, ויש לכם פה קישור שממנו תוכלו להגיע למידע על יישומים שונים, Deep Learning עבור ראייה ממוחשבת, עבור עיבודות, עבור מערכות בקרה, כלומר Reinforcement Learning, עבור עיבוד תמונה, עבור נהיגה אוטונומית, עבור עיבוד אודיו, ועבור מערכות ויירלס. עבור כל אחד מהתחומים האלה, מטלאב מספקת כלים מותאמים ופונקציות ייעודיות לעיבוד המידע, ביצוע האימון והערכת התוצאות, וכמובן תיעוד מפורט ודוגמאות. יתרונות נוספים של מטלאב הם המהירות של האימון והאינפרנס, היכולת להמיר את הרשת שלכם בצורה אוטומטית לקוד C++ או CUDA, ומהחודש הבא כאמור גם HDL, ולמעשה לא מדובר ביכולת להמיר רק את הרשת, אלא את כל האפליקציה שלכם, שבטח מכילה עוד מרכיבים ולא רק את הרשת, ויתרונות נוספים כמו פשטות שימוש וכל מיני ממשקי משתמש מאוד נוחים עבור תיוג, עבור עריכה של רשת ואימון שלה, ועבור ניהול ניסויים. וכן יש להזכיר את יכולות הוויזואליזציה והדיבאגינג החזקות של מטלאב גם לתחום הדיפ לרנינג, היכולת לבצע סימולציה ובדיקות ברמת המערכת המלאה בעזרת סביבת סימולינק, היציבות של הממשק והתאימות שלו אחורה, ההתממשקות הנוחה עם סביבות דיפ לרנינג אחרות, התיעוד המעולה כמיטב המסורת של מטוורקס, והתמיכה הטכנית המקצועית ושירותי הייעוץ שבישראל ניתנים על ידי סיסטמטיקס, ובמידת הצורך אנחנו מגיעים עד המפתחים בארצות הברית כדי למצוא פתרונות לבעיות שאיתם מתמודדים המשתמשים, כך שתמיד מקבלים מאיתנו מענה וסיוע. ולמרות השקף הזה, כמו שאמרתי מקודם, יש קהילה מאוד גדולה של מפתחים שעובדים בסביבות האחרות, ונשאלת השאלה האם ניתן לשלב את היתרונות של כל העולמות ביחד. והתשובה היא כן. למעשה, ניתן לבצע את זה בשתי גישות. האחת היא בעצם קריאה למטלאב מתוך פייתון או להפך, והשנייה היא החלפה של מודל בין מטלאב לבין סביבות הדיפ לרנינג האחרות. בואו נדבר תחילה על הגישה הראשונה, לקרוא למטלאב מתוך פייתון או להפך. אז בנוגע לקרוא לקוד מטלאב מתוך פייתון. זה דבר שעושים אנשים שכבר עובדים בפייתון, אבל רוצים להשתמש בקוד מטלאב קיים שלהם או של מישהו אחר, או שהם צריכים פונקציונליות שקיימת רק במטלאב, או שהם רוצים לשתף פונקציונליות מטלאבית עם משתמשי פייתון שאין להם התקנה של מטלאב, שאין להם רישיון למטלאב. בתחתית השקף יש צילום מסך מתוך סרטון של כמה דקות שאפשר למצוא באתר של מטוורקס. מי שיש לו את המצגת וילחץ על התמונה יגיע ישירות לסרטון הזה, שהוא מציג שתי דרכים לקרוא לקוד מטלאב מתוך פייתון. וזה עבור use case של sentiment analysis, שבו, כמו שאתם רואים, רק החלק של ההמרה מטקסט לסנטימנט ממומש במטלאב, וכל השאר בפייתון. אז כמו שאמרתי, הסרטון מציג שתי דרכים לקרוא לקוד מטלאב מתוך פייתון. דרך אחת היא מתוך פייתון להפעיל את מטלאב בתור מנוע חישוב, בעזרת המטלאב אנג'ן API for Python, וזה מבלי לפתוח סשן נפרד של מטלאב. אבל זה מצריך התקנה של מטלאב על המחשב. הדרך השנייה היא שימוש במטלאב קומפיילר SDK, כדי לקמפל את קוד המטלאב שלנו לפייתון פקאג'. זה כבר לא מצריך רישיון של מטלאב על המחשב שבו הקוד יופעל, אלא רק התקנה של מטלאב קומפיילר רנטיים, MCR, שהוא חינמי. וכאמור, כפי שניתן לקרוא לקוד מטלאב מתוך פייתון, אפשר גם לקרוא לפייתון מתוך מטלאב. כלומר, אם יש לכם פונקציות ואובייקטים בפייתון, אפשר לקרוא להם ישירות מתוך מטלאב, מבלי להתחיל להחליף בין סביבות העבודה.
זה דבר שעושים אנשים שכבר עובדים במטלאב, אבל רוצים להשתמש בפייתון כדי לפתור חלק מבעיה. למשל, כי יש לנו קוד פייתון קיים שלנו או של מישהו אחר, או כי אנחנו צריכים פונקציונליות שקיימת רק בפייתון. בתחתית השקף יש צילום מסך מתוך סרטון של כמה דקות, שגם אותו אפשר למצוא באתר של MathWorks, ושוב, מי שיש לו את המצגת וילחץ על התמונה יגיע ישירות לסרטון הזה. הוא מדגים איך לקרוא לפייתון מתוך MATLAB, שוב עבור ה-use case של sentiment analysis, רק שכאן החלק של ההמרה בין אודיו לטקסט ממומש בפייתון, וכל השאר במטלאב. מי שרוצה להעמיק עוד בנושא של שיתוף הפעולה בין MATLAB ופייתון, אז יש דף מיוחד של MathWorks בנושא הזה, ויש לכם קישור מהמצגת, ויש גם וובינר באנגלית שמטוורקס מעבירה בעוד מספר ימים. הוובינר נקרא Using MATLAB with Python, ומצורף לכם פה קישור למידע על הוובינר הזה ולהרשמה. אני גם די בטוח שתהיה הקלטה של הוובינר הזה שתפורסם בהמשך. אבל שוב, זה שמטלאב ופייתון יכולות לתקשר, לא אומר שנכון להשתמש בפייתון בכל תרחיש, ולא אומר שאין למטלאב המון יתרונות על קוד פתוח. מי שרוצה לקרוא במסודר על היתרונות האלה, יכול להיכנס לקישור שמופיע פה בבולט השני. הבאתי כאן בשקף רק את ראשי הפרקים, שהם, אחד, מטלאב מותאמת לדרך העבודה של מהנדסים ומדענים, ולא הם אלה שצריכים להתאים את עצמם אל התוכנה. הנקודה השנייה היא שהטולבוקסים השימושיים שיש במטלאב מוסיפים עוד פונקציות ויכולות, בין אם זה בעיבודות, עיבוד תמונה, למידה עמוקה וכו'. הנקודה השלישית היא שהאפס שיש במטלאב מאפשרים לכם לבצע משימות בצורה אינטראקטיבית ונוחה מבלי לכתוב קוד בצורה ידנית, ונראה כמה אפס כאלה גם היום. מטלאב מאפשרת לכם לבצע אוטומציה לכל תהליך הפיתוח, מהמחקר ועד הייצור. והנקודה האחרונה היא שהתוצאות שאתם מקבלים ממטלאב הן אמינות, אפשר לבטוח בהן, כי כל הפונקציות מפותחות על ידי מתכנתים, מקצועיים ונבדקות על ידי מחלקת QA מעולה, וכמובן מתועדות על ידי צוות התיעוד של MathWorks. והערה לסיום החלק הזה, למטלאב יש אינטגרציה דו-כיוונית גמישה, גם עם שפות פיתוח אחרות, עם שפות פיתוח אחרות, ולא רק עם פייתון. צריך לזכור את זה. נדבר כעת על הגישה השנייה של שיתוף פעולה בין קוד פתוח לבין מטלאב, והיא החלפה של מודל בין מטלאב לבין סביבות הדיפ לרנינג האחרות. אז בעצם אפשר לקחת מודל שאומן במטלאב ולשמור אותו בפורמט ONNX, שזה פורמט שיתוף קבצים בין סביבות דיפ לרנינג שונות, ואז אפשר לקרוא למודל הזה מתוך סביבות דיפ לרנינג מבוססות קוד פתוח, ובצורה דומה אפשר לשמור מתוך הסביבות האלה מודל בפורמט ONNX ולהכניס אותו לתוך מטלאב. וברגע שהוא בתוך מטלאב, הוא מתנהג כמו מודל שפותח מלכתחילה בתוך מטלאב, וניתן ליהנות מכל היכולות של מטלאב בתחום הדיפ לרנינג גם עם המודל הזה. אז נסביר כעת על שני הכיוונים, יבוא של מודל אל מטלאב ויצוא ממטלאב. אז קודם כל, בהקשר של יבוא של מודל לתוך מטלאב, אז יש לנו איזשהו מודל שפותח באיזושהי סביבת דיפ לרנינג אחרת, ואנחנו משתמשים בפקודה Import ONNX Network, כדי לקחת רשת ששמורה בפורמט ONNX ולהפוך אותה לאובייקט מטלאבי. ועכשיו, כשהיא בתוך מטלאב, אני יכול למשל לעזר בכלי יצירת הקוד שפועלים בסביבת מטלאב, כדי להמיר את הרשת הזאת שפותחה בסביבת דיפ לרנינג אחרת, להמיר אותה לקוד C או C++ או CUDA יעיל, ולהפעיל ככה את הרשת על מערכות אמבדד. והיה על זה וובינר בשבוע שעבר, יש לכם פה בצד שמאל למטה קישור ישיר אליו. זה שימוש שאנחנו רואים אגב די הרבה, כלומר הרבה אנשים לוקחים רשת שהם ימנו בעבר בסביבה כמו TensorFlow או PyTorch, ומשתמשים במטלאב כדי להמיר אותה לקוד קודה שירוץ על GPU של NVIDIA בקצב יותר גבוה ממה שאפשר להשיג עם הסביבות האחרות. ובנצ'מרקים יכלתם לראות בוובינרים הקודמים. כמו כן, רשת שאני הכנסתי לתוך מטלאב, אני יכול להפעיל עליה עכשיו את כלי הדיבאגינג של מטלאב, או ליהנות מיכולות הוויזואליזציה של מטלאב גם עבורה, למשל לראות את האקטיבציות, ואני יכול לקחת, אני יכול בעצם לקחת את הרשת שפותחה בסביבת דיפ לרנינג אחרת, להכניס אותה למטלאב ולנתח אותה ולערוך אותה, וכמובן לאמן מחדש, כלומר אנשים לוקחים רשתות שהם פיתחו בסביבות החינמיות, וממשיכים לנתח אותן באמצעות מטלאב, כי זה פשוט יותר נוח. בואו נראה דוגמה לזה. אז מה שאתם
מה שאתם רואים כאן, קודם כל, למי שלא מכיר את הסוג הזה של קבצי מטלאב, שמכילים כזאת חלוקה יפה בין טקסט וקוד וכותרות ותמונות, הדבר הזה נקרא Live Editor, זה בעצם הנוטבוק של מטלאב, קבצי ה-M החדשים, M פייל החדשים, או יותר נכון, כמו שאתם רואים פה, קבצי MLX. למי שלא יודע איך לייצר כאלה, אז פשוט דרך New, במקום סקריפט, בוחרים ב-Live Script. ואז בעצם נפתח כאן ה-Live Editor, ואפשר להוסיף טקסט או קוד, להוסיף כל מיני לחצני בחירה, תמונות, הייפרלינקס, משוואות וכולי. בסדר, זה מאוד נוח, וזה מה שאני משתמש בו כעת. אז אנחנו רוצים להדגים את היבוא של רשת לתוך מטלאב, מסביבת דיפ לרנינג אחרת. אז אני לוקח כאן רשת שאומנה על מאגר CIFAR-10, ואני מגדיר כאן, כמו שאתם אומרים בפקודה, Import ONNX. בעצם הרשת כבר שמורה בפורמט ONNX, שמרתי את זה בסביבה האחרת, והפקודה Import ONNX תייבא את המודל הזה, כשאני צריך להגדיר מה סוג הפלט של הרשת, כלומר, האם היא עושה קלסיפיקציה, או שהיא עושה רגרסיה, או שהיא עושה סגמנטציה סמנטית, במקרה שלנו זה סיווג, ואני מגדיר מה שמות הקלאסים שהיא יכולה להוציא. ואחרי שטענתי את הרשת, אני יכול לבצע בעזרתה סיווג לתמונה, אז לקחתי כאן איזושהי תמונה, ועשיתי ריסייזינג לתמונה הזאת, לממדים שהרשת מצפה להם, ופעלתי את הפקודה net.classify, וקיבלתי שבאמת מה שהיה פה בתמונה זה מטוס. זה אחד מהקלאסים שהרשת יודעת לסווג אליהם. וכמובן, כשהרשת נמצאת במטלאב, אז אני יכול לנתח אותה באמצעות האפס השימושיים של סביבת מטלאב, למשל ה-Network Analyzer, שדיברנו על האפ הזה בוובינרים קודמים, הוא מנתח את הרשת שלי ומוצא בה כל מיני בעיות, במקרה הזה אין שום בעיות, כמו שאתם רואים אין errors ואין warnings, אני גם מקבל פה קצת אינפורמציה על הרשת, אז זה ה-Network Analyzer, ואני גם יכול להכניס את הרשת הזאת לתוך ה-Deep Network Designer, שאפשר להגיע אליו גם מפה, מתפריט ה-Apps, Deep Network Designer, ואפשר גם עם הפקודה, Deep Network Designer. אז הכלי הזה, שזה הכלי שמאפשר לי לבנות רשתות, או לטעון רשתות ולערוך אותן, וגם להגדיר אוגמנטציות, להגדיר הגדרות אימון, לאמן, לשמור את הכל, ובעצם לעשות את כל התהליך בלי לכתוב שורת קוד אחת, הכלי הזה קודם כל שואל אותי מה אני רוצה לעשות היום, האם אני רוצה לבנות מודל חדש, או לטעון משהו מהוורקספייס, או לקחת את אחת מהרשתות המפורסמות, AlexNet, GoogleNet וכולי, ולטעון אותן, ואולי לעשות טרנספר לרנינג. אני אקח כרגע מהוורקספייס את הרשת היחידה שקיימת, והנה אנחנו עכשיו רואים את אותה רשת, אפשר לעשות קצת זום, ואז נראה אותה יותר בבירור, את השכבות השונות כאן. בסדר, אז אני רואה כאן את השכבות השונות, וכל שכבה יש לה את הפרמטרים שלה, שאני יכול גם לשנות, ואני לא אמשיך להסביר על הגוי הזה, יש הסבר עליו באחד הוובינרים שהזכרתי מקודם. אבל הנקודה היא שברגע שהכנסתי רשת מסביבת דיפ לרנינג אחרת לתוך מטלאב, אני יכול ליהנות מכל היתרונות שיש במטלאב גם עבורה. ונקודה האחרונה בהקשר של יבוא של רשת, אם אני טענתי רשת למטלאב, אז אני גם יכול לעזר בסימולינק כדי לעשות סיסטם אינטגריישן, ובגרסה שתצא בחודש הבא צפויה להתווסף לתוך הלייברי בראוזר של סימולינק גם ספרייה שתתמוך בעבודה עם Deep Networks. וכמו שאמרנו, יש גם את הכיוון ההפוך, כלומר אפשר לקחת רשת שאומנה במטלאב ולייצא אותה לסביבות האחרות, וזה שימושי למשל אם שאר האלגוריתם שלכם כתוב למשל בפייתון. אז כאן אנחנו משתמשים בכל היתרונות של מטלאב בתחום ה-Deep Learning, למשל, ביצוע של לייבלינג לתמונות, או לוידאו, או לאודיו, או לסיגנלים חד-ממדיים אחרים, ואפילו ענני נקודות מליידר. ואנחנו נהנים מיכולות הפרי-פרוססינג שיש למטלאב במגוון של תחומים, ואנחנו נעזרים בכל ממשקי המשתמש הנוחים שיש במטלאב, בשביל לתכנן את הרשתות, בשביל לאמן אותן, בשביל לנהל ניסויים,
ובסוף אנחנו משתמשים בפקודה export ONNX network כדי לשמור את הרשת בפורמט ONNX, שאותו אפשר יהיה לטעון בקלות מסביבות אחרות, למשל TensorFlow. אין פה יותר מדי מה להראות, אבל אני בכל זאת אראה לכם איך עושים את זה, אז אם נחזור לדוגמה, פשוט יש לי איזושהי רשת, נגיד, כאן אני טוען את SqueezeNet, שימו לב, אני טוען אותה באמצעות פקודה אחת, אפשר לטעון את SqueezeNet לתוך MATLAB, יש עוד לא מעט רשתות שאפשר לעשות להם את זה, ואז אני שומר אותה בפורמט ONNX, עם הפקודה Export ONNX Network, וכעת בעצם כל אחת מהסביבות, מהסביבות הרבות שיודעות לעבוד עם הפורמט הזה, היא תוכל להשתמש ברשת. את הקוד הדי פשוט שהשתמשתי בו בדקות האחרונות, אתם תוכלו למצוא בקישור שמצורף כאן בצד ימין למטה. אני מתכבד לתת כעת את זכות הדיבור וההצגה לג'ו לוי, שהוא המייסד של חברת 1702AI, שהיא עוסקת באיתור של נשקים בצילומים ממצלמות אבטחה. זו חברה שוויצרית שה-R&D שלה מתבצע מישראל, וכאן ג'ו יושב, אבל הוא ידבר באנגלית. ג'ו הוא מומחה בעיבוד תמונה, והרזומה העשיר שלו כולל אפילו מועמדות לאוסקר בשנת 2011 בקטגוריית הסרט התיעודי הטוב ביותר, על הסרט Exit Through the Gift Shop, שג'ו עסק בפוסט-פרודקשן שלו. ג'ו ידבר על Image Processing Workflows עבור AI, ובתור אחד שקצת מכיר את הוליווד ורגיל לכמויות עצומות של דאטה, הוא יתמקד ביצירה של AI Datasets בעזרת MATLAB, והוא יציין את היתרונות שהוא רואה שיש למטלאב על סביבות Deep Learning אחרות, לצד היכולת של MATLAB לעבוד איתן בשיתוף פעולה. ג'ו, בבקשה. Okay, good. Yes, let me share. Let me know I can share. Excellent. All right, guys. Hi, I'm doing this in English because it's easier for me. Come from Switzerland. Our company is based in Switzerland, but I had an extensive career in Hollywood in the post-production. Roy, you can hear me okay? Yes, great. Yeah, okay, good. Just checking. So I wanted to talk to you guys about one thing which is really essential for AI and deep learning, which is called the same question that we have in LA about how you can sustain good product, how can you generate a flawless film product using image processing. So you will see like some similarities and great analogies. I hope some people will recognize my hints about Hollywood and post-production. On my end, I've been working with a lot of studios and I also had a career at Apple to train their people because I was also a certified trainer. So here you see the fastest and most accurate SAS weapon detector. That's what you see on the front end, right? About our company. Oh yeah, great, those guys are detecting guns using CCTV cameras, and they're like, what? There's a thing about the European Union, very cool. So it means, yeah, we're working with them. But in the back of my head, that's what's happening. I'm trying to produce the coolest action flick. So let's take a new movie that's about to hit the screens, hopefully in theaters, but I doubt it. So it's going to be streamed, No Time to Die, the next James Bond. You see, I used to work with cameras like this, the Alexa, and a properly rigged camera like this can go up to like a few hundred thousand dollars, or there's some US brands of cameras, they go up to $1 million, $500,000 from Panavision. That's an Arri Alexa. So I think it's okay to say that people that come from Hollywood that know about image processing and post-production know a lot, really a lot, and that they can really help you out to eventually build models for AI. So that's why I'm putting this, because a key element to build models is workflow. How do you make a James Bond look so good? All right. Same way, how do you make a model work so well? You have to put Paramount Pictures instead of the EU, yeah, because that's the truth. So how can you make this using good old MATLAB? I say good old MATLAB because it's not old. It always has amazing updates, and it's a company you can heavily rely on. So here's the story. So everybody has a workflow. It doesn't matter if your workflow sucks, if it's fast or if it's slow.
when you're trying to generate models for object detection. Because at the end of the day, if you generate a model, you have a workflow. You may not have the best one. Our workflow was like, all right, we got about 3 years of captured data to annotate. So that's definitely a few terabytes. So what's the workflow? How do we do it with MATLAB eventually? Why? Well, because we have about 100 different brands of CCTV cameras, and they each produce different formats from MP4, AVI, MPEG-4, MPEG-2, Motion JPEG, that's a good one, PNG, JPEG 2000. I've even seen people giving us security footage using the ProRes format in proxy, LT, 4x4, HQ, DNxHD, 8-bit, 10-bit, 12-bit, that's a color space. And then I had more in the color space, some people would give us footage in 410, 420, 422, 4x4. You know, it's a mess. It's a mess because if you don't come from post-production, you're going to be lost. And again, on top of that, not only are we adding the type of container or the color space you get, we're going to add a little bit more like a competitive landscape as far as the format. Is it HD, 1920 by 1080, or 3 megapixel, 2048 by 1536, not to be confused by 2040 by 1920, which is 2K. Or UHD, which is 3840, or 4K, which is 4096 across. 6K, 8K, you know, 8K and 30 megapixels are almost the same. Actually, there's a security camera by Avigilon, which uses a 30 megapixel sensor that can also record in 720p, 640 by 360, and so on and so forth. As you can see, what I'm saying is probably Chinese to you, because then you have the progressive or interlace frame rate from different CCTV cameras or different clips you're gonna get, 50p, 50i, 25i, because with Apple, if you get a VMS, video management system, running on an Apple computer, it's gonna give you this 25i, which in the PC and Linux world is actually 50i. So a lot of confusion, 2997 frames per second in the US, sometimes they call it 30p because it's progressive, or 5994, 5997. So you're probably all asking and wondering, what, man, I just want to build a model, you know, and why are you talking about that? Well, I'm talking about that because I've seen in my career in Hollywood, people using one single cameras and producing 15 different formats. So I come back to my initial question about workflow to help you out, guys. Can you make a movie with all my crap footage, all my different resolution? My answer will be I cannot. Considering today people shoot movies using iPhones and they also think they can build object recognition software using iPhone footage. You cannot. Why? First of all, we have different aspect ratios. Let's get deeper into it on your video. You see the 16:9 here? That's about your phone if you flip it horizontally. That's in the movie, 185:1. You have 16:10, which is more like computer display, but it's also in Germany. They don't like to call it 16:9, but 16:10. And here you have all your different aspect ratios. So some camera manufacturers will give you, let's say, a 3-megapixel image with that rectangular size kind of. And then you can get really like widescreen as well aspect ratios. So try to combine all of that like a huge salad. And then on top of it, you're gonna add different resolutions. That's in pixels. If I would count my pixels here, 4K, I would have in that image 4,000 pixels, actually 4,096 pixels. And here 2,700 pixels. And here 1440, but that's a cheat one because this one has pixels that are not one by one, but a different aspect ratio. So now you understand, can you make an AI detector with all my data? Well, no, I cannot and I will not because it's never gonna look as good as James Bond. Remember, you want your object detector to look as good as a James Bond movie. So how do you do it then? Well, we spoke about all the formats, the compressions, the color space, the bit depth, the frame rate, use MATLAB, dump it all in MATLAB.
and transcode it. What does it mean to transcode it? Transcode it is standardize. Choose one resolution, one frame rate, one bit depth, one aspect ratio, and that's it. So the rule of thumbs in Hollywood is if, like, let's say the majority of your footage, if you have 1,000 clips and let's say 300 of those clips are delivered to you at 18 frames per second in 3 megapixels, then yes, you're going to use that as your standardized format. Now, when you do this, when you transcode that, you have different ways of doing it. Either you can transcode all of your format within MATLAB, or you can use different tools that I will show you. And then once you use MATLAB, what you can really do is then output your annotated images and use like Google TensorFlow. Again, you will not be able to use TensorFlow if you're gonna be providing a plethora of different formats. That's not gonna work. So one thing that works really well is the computer vision toolbox from MATLAB. As you can see here, it allows you to do some labeling, right? But it also allows you to do image sequences, to take different video formats and standardize them, that is, transcode them. So the benefits for this, you know, that MATLAB can help you to generate C code. Well, that's great, because C code allows you to do multi-threading. But I would say that Python, like Roy said, you can call MATLAB from Python or call Python from MATLAB. We're a big fan of Python because Python is just like easy in, easy out, and does not require such senior developers. So we're actually only Python based in our company. MATLAB's been around for a long time. You know, it's a known company. The MIT uses it. So if they use it, obviously I would like to use it as well. And it's a cyber safe company. I mean, the environment of MATLAB is going to be cyber safe. What does it mean? Well, you can develop everything on premises. MATLAB's competitors will use the cloud. And I'm not saying this because I've been paid by MATLAB, not at all. I'm just saying this out of our own experience. And also, before I was telling you, in Hollywood, we use different tools. Let's say we use the Foundry. It's an expensive tool. It costs about between $7,000 to $20,000, $30,000 a year for a license. But with this, you can take any format you want and you can output to any format you want. So I would highly recommend Nuke by the Foundry. And I'm sure there's a lot of AI scientists out there listening to us right now. So, you know, that's what Nuke is used for. Here you see a shot from Game of Thrones. And, you know, the quality of Game of Thrones is always like an outstanding quality. So if Game of Thrones and James Bond can produce outstanding qualities, I can guarantee you that they also shoot with different formats. Not the live action, but the post-production is shot or is generated. The images that are generating using very higher bit density, like 16 bit, or maybe probably the dragon here and the fire is in 32 bit. And this is overlaid on the video image, which was shot probably at 10 or 12 bit. But you see at the end of the day, the output that they gave you is a standard output of HD 1920 by 1080. So that's what I mean. So my point here was use MATLAB to define your workflow and use MATLAB extensively in order to generate and to properly transcode your footage. So if you have any questions, just feel free to reach out, you know, and that's my email, joe@1702ai. And I'll take any questions now. If anyone has some question, please just feel free to ask. Okay, toda, Joe. We'll take the questions after the last slide. אני מקווה ש
שאחרי שבוובינרים הקודמים אתם התרשמתם איך מטלאב הופכת את תחום הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, אז ראיתם בוובינר הנוכחי שהיא גם יכולה לעבוד עם סביבות דיפ לרנינג אחרות, ועם שפות פיתוח אחרות, ולשפר את תהליכי העבודה, כי מטלאב זו לא רק סביבת דיפ לרנינג, אלא יש לה יכולות לאורך כל שלבי הפיתוח, מהגישה לדאטה שלנו, דרך טעינה של רשתות מוכנות שרוצים לעשות להם טרנספר לרנינג, או ביצוע אוגמנטציות, או לייבלינג, שימוש בחומרה מיוחדת בשביל להאיץ את תהליך האימון ויכולות ויזואליזציה, וכמובן שאת הרשת המאומנת אפשר לייצא החוצה ממטלאב. לסיום, רק נזכיר כמה מקורות מידע ולמידה שימושיים שאנחנו הזכרנו גם בוובינרים הקודמים, אז יש לכם את הדף של הדיפ לרנינג במטלאב, ויש פה כל מיני לשנות למעלה, לא פספס אותן, שוב, קישור ישיר אליו מהמצגת, יש לכם את הדף של ה-GPU קודר, שזה אותו כלי שממיר מטלאב לקודה, ויש את ה-on-ramp, שזה בעצם טוטוריאל, hands-on, חינמי, שאמור לקחת לכם משהו כמו שעתיים, שלוש, לא צריך רישיון למטלאב בשביל להפעיל אותו, אתם בעצם נעזרים בממשק מטלאבי שנפתח לכם דרך הווב, אז לא צריך להתקין שום דבר, בסך הכל צריך יוזרניים ופסוורד לאתר של מטוורקס, ואז אתם יכולים להתחיל לעשות את התרגיל הזה, שיש בו הסברים, הרצאות, קטעי קריאה, סרטונים, ובסוף גם אתם מקלידים קוד מטלאב, וככה אתם מתקדמים במודולים השונים, אפשר לעשות את זה גם בהמשכים, אבל שוב, זה אמור לקחת שעתיים, שעתיים וחצי, גג שלוש. אתם מוזמנים גם לבקר באתר שלנו ובבלוג שאני כותב, Matlab with Fun. יש לנו גם קבוצת לינקדאין למשתמשי Matlab וSimulink בישראל. אפשר גם ללמוד דרך וובינרים בעברית וסמינרים וכנסים שלנו. אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור הזה של האיבנטס, מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. אז בעוד שבועיים, למשל, אנחנו נעביר כאן וובינר בנושא סטייל טרנספר בעזרת דיפ לרנינג בסביבת מטלאב, ואתם יכולים למצוא באתר עוד פרטים כבר עכשיו, ואפשר גם עכשיו כבר להירשם. אנחנו גם מעבירים קורסי דיפ לרנינג במרכז הדרכה שלנו, שעומד בדרישות התו הסגול, ויש לנו גם אפשרות להעביר קורסים מקוונים. קורס הדיפ לרנינג הבא מתוכנן להתקיים בעוד כשבועיים. כמו כן, ישנם וובינרים גם באנגלית, באתר של מטוורקס, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת, גם בטלפון שמופיע למטה, אפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו, וגם דרך הטופס באתר. אז תודה רבה.